שלום וברכה, מסכת סוכה, דף כ"ד, אנחנו מתחילים בשורה הרביעית. נזכר קודם כל בדף כ"ג, שם הגמרא אמרה שהמשנה שלנו הולכת כשיטת רבי מאיר, לגבי העושה סוכתו על גבי בהמה, שרבי מאיר מכשיר ורבי יהודה פוסל. כאשר הנימוק לשיטת רבי יהודה, שכתוב בתורה חג הסוכות תעשה לך שבעת ימים, מזה למד רבי יהודה שרק סוכה ראויה לשבעה שמה סוכה, אבל סוכה שאינה ראויה לשבעה לא שמה סוכה. בדעתו של רבי מאיר התעוררה מחלוקת המוראים. אביי אמר שהחשש שמא תמות, ורבי זרע אמר החשש שמא תברח. והגיע הגמרא למסקנה בדעתו של אביי, שלפי אביי רבי מאיר חי שלמיתה, לעומת זאת רבי יהודה לא חי שלמיתה. והמקור לשיטתו של אביי זה הברייתא שלנו, של הסעה לבהמה דופן לסוכה, שרבי מאיר פוסל ורבי יהודה מכשיר. שואלת הגמרא, קשיא דרבי מאיר דרבי מאיר, שהרי שיטת רבי מאיר לגבי הברייתא של בקיעת הנוד בסוף העמוד הקודם, ששם למדנו לגבי מי שלוקח יין מבין הקוטים, שהוא מפריש תרומות ומעשרות מתוך מה שהוא שותה, ורבי מאיר לשיטתו סומך על ברירה, זאת אומרת, כשהוא יבוא לביתו, הוא יפריש את מה שנשאר, ואנחנו אומרים, יש ברירה, שמה שהוא מפריש עכשיו, זה בעצם מה שהוא קודם מפריש כתרומה ומעשר. והרי רבי מאיר לא חושש שהנות הזה יבקע, יקרה, ולכאורה זה סותר את שיטת רבי מאיר על סוכה, שלפי הבעיה אנחנו כן חוששים, שהבהמה תנמות. עונה הגמרא, אמר לך ברבי מאיר, יש הבדל, מיטה שכיחה, לעומת זאת בקיעת הנות לא שכיחה. והסיבה שבקיעת הנות היא לא שכיחה, כי אפשר למסור ללשומר. ובמילים שלנו, מיטה היא דבר שלא מסור לידיו של בן אדם, לכן מצוי שהיא תקרה. לעומת זאת, זה שהנוד היא קרה, זה דבר לא שכיח, כי כן בידו של האדם למסור אותו לשומר, שלא יקרה נזק, וממילא הנוד לא יקרה. ולכן הסברו של אביי בשיטת רבי מאיר נשאר, כי כאשר מדובר על בהמה לזה רבי מאיר חושש, וכאשר מדובר על בקיעת הנות בזה רבי מאיר לא חושש. ממשיכה הגמרא, קשיא דרבי יהודה דרבי יהודה, שהרי רבי יהודה יחד עם רבי יוסף ורבי שמעון הם אסרו להפריש תרומות ומעשרות מהנוד ההוא, למה? שמא יבקע הנוד. זאת אומרת שרבי יהודה חושש לבקיעת הנות, ולכאורה הוא גם היה צריך לחשוש למיטת אדם, למיטת בהמה. והרי לפי הסברו של אביי, רק רבי מאיר חושש למיטת הבהמה, לעומת זאת רבי יהודה לא חשש למיטתה. עונה על כך הגמרא, תמה דרבי יהודה, לאו משום דחייש לבקיעת נוד. לא כמו שהבנו שהוא אוסר להפריש תרומות ומעשרות מאותו נוד של יין, בגלל שהוא חושש לבקיעת הנוד, ואז באופן כזה הוא לא יוכל לבוא לידי ברירה ונמצא שותה את התבלים למפרע. אלא הסיבה שרבי יהודה אסר זה משום דלית לברירה. כך שאפילו אם הנוד הזה לא היה נבקע ונקרע, עדיין לפי שיטת רבי יהודה אסור יהיה להפריש מן תרומות ומעשרות. כי באופן עקרוני הוא חולק על שיטת רבי מאיר, והוא אומר שמה שנשאר לך באותו נוד של יין לא אומר שזה דווקא אותם תרומות ומעשרות שהפרשת בהתחלה. שואלת הגמרא, ולא חייש רבי יהודה לבקיעת הנוד? האם הטעם זה לא, זהו לא שהוא חושש לבקיעת הנוד? והמי דקטני סייפה, והרי בסוף הברייתא כתוב, אמרו לו, כוונה, רבי יהודה, רבי יוסף ורבי שמעון לרבי מאיר, אי אתה מודה, האם אתה לא מודה לנו שהחשש זה שמא ייבקע הנוד ונמצא זה שותה תבלים למפרע? ואמר להו ועונה להם רבי מאיר, ליך שייבקע. דהיינו עונה להם, אני לא חושש לדבר הזה, כשנגיע לגשר נעבור אותו, במילים אחרות כנראה זה לא יקרה. כי כמו שאמרנו, זה נמצא בידיים של הבן אדם, הוא יכול למסור אותו לשומר וממילא זה לא יקרה. אז נלמד מהתשובה של רבי מאיר מכלל שמה השאלה שלהם הייתה, דחייש רבי יהודה לבקיעת הנוד, שרבי יהודה אכן חושש לבקיעת הנוד, ואז ממילא לא יבוא לידי ברירה ונמצא שותה תבלים למפרע. ושוב חוזרת השאלה, שקשה משיטת רבי יהודה בברייתא של נוד היין עד רבי יהודה לפי הסברו של אביי לגבי הסוכה. עונה על כך הגמרא, התם שם במקרה של נוד היין רבי יהודה הודקה אמר לרבי מאיר, באופן הזה הוא אומר לו, לדידי לשיטתי לית לי ברירה, אני בכלל סובר שאפילו אם נוד היין יבקע אין ברירה, וממילא אסור להפריש באופן הזה תרומות ומעשרות. אלא לדידה, חבל אתה לשיטתך רבי מאיר, שאתה אומר די יש ברירה, אי אתה מודה דשמא ייבקע הנוד. ואז מבחינה טכנית אי אפשר לומר שיש ברירה, כי לא יישאר לך יין. ועל כך אמר לרבי מאיר לכשייבקע. ואם אנחנו מסבירים באופן הזה, הרי לשיטת רבי יהודה עדיין הסברה שלו היא בגלל שאין לו ברירה, ולכן לא קשה על הסברו של אביי בשיטתו של רבי יהודה, שרבי יהודה לא חושש שהבהמה לגבי הסוכה תמות. ממשיכה הגמרא ושואלת, ולא חייש רבי יהודה למיטה? האם הוא לא חושש? והתנן, והרי שנינו במסכת
יומה, רבי יהודה אומר, אף אישה אחרת מתקינים לו, והסיבה השם התמוד אשתו. דהיינו, היו מזמנים לכהן גדול מערב יום הכיפורים אישה נוספת, שם התמות אשתו, וכתוב וכיפר בעדו ועד ביתו, והדרשה שביתו זו אשתו. אז הנה אנחנו רואים שרבי יהודה כן חושש למיתה. ונעל כך הגמרא, היתמרלה, הרי כבר נאמר על זה, אמר אבונה ברידי רב יהושע, שמעלה עשו בכפרה. שהרי כפרת יום הכיפורים היא כפרה מאוד מאוד חשובה, היא כפרה עבור כל עם ישראל, ולכן עשו בו את המעלה המיוחדת הזו, שרבי יהודה חשש בה באופן מיוחד, מה שהוא לא חשש סתם ככה. וממילא לא קשה על החשש שהיה לגבי הכפרה של יום הכיפורים, לבין רבי יהודה שלגבי הבהמה בסוכה, לא חושש שהיא תמות. ועכשיו ממשיכה הגמרא לשאול, בין לשיטת רבי זרע שהסביר שהטעם של רבי מאיר זה משום שמא תברח הבהמה, בין לשיטת אביי שאמר שהחשש זה שמא תמות, את השאלה הבאה שואלת הגמרא, בין למאן דאמר שמא תמות שזה שיטת אביי, בין למאן דאמר שלפי רבי מאיר החשש הוא שמא תברח הבהמה, הרי לפי שניהם מדאורייתא מדין תורה מחיצה מעליה היא, הבהמה נחשבת מחיצה טובה מהתורה, ורק ורבנן הוא דגזרו בה, כמו שאמרנו, או שמא תברח או שמא תמות, אבל ההסבר הזה הוא נוח לגבי דופן הסוכה, לגבי המבוי, לגבי הביראות, שבכל המקרים האלה רבי מאיר בעצם מחמיר, שלמרות שמהתורה הבהמה מהווה מחיצה, הוא אמר אנחנו לא מתייחסים לזה כמחיצה, אלא מעתה לרבי מאיר תתאמה משום גולל, שהרי מדאורייתא בעל החיים בטל לגבי הקבר והוא נטמע, אז איך יכול רבי מאיר לתארו מדי תומת גולל? למה תנן, אז למה שנינו בעירובין במשנה, שרבי יהודה מטמא בעל חי משום גולל, ורבי מאיר מתאר אותו. ומשום הקושייה הזאת, נדחים ההסברים של רבי זרע ואביי בשיטת רבי מאיר. נפתח סוגריים, רשי אומר שבעצם אפשר היה לשאול מהברייתא בדף הקודם, ששם הבאנו רשימה של דברים שבעל חי לא יכול לשמש מחיצה עבורם, ואחד מהם היה ולא גולל הקבר. אז אם ככה נשאלת השאלה, למה היה צריך להביא את המשנה ממסכת עירובין, ולא את הברייתא מהדף הקודם? ועל כך מביא רשי שתי תשובות. התשובה הראשונה היא שהגמרא מעדיפה להקשות ממשנה ולא מברייתא. התשובה השנייה היא כי הלשון של המשנה זה שרבי מאיר מטהר, וכך זה מפורש לשון של כולה, ולכן העדפנו להקשות מהלשון הזאת ולא מהלשון של הברייתא. סגור סוגריים. מביאה הגמרא הסבר אחר בשיטת רבי מאיר, אלא אמר רבא רבר יעקב, כסבר רבי מאיר, סובר רבי מאיר, שכל מחיצה שעומדת ברוח אינה מחיצה. מסביר רשי, מחיצה שעומדת ברוח, הכוונה על ידי רוח. היא לא נחשבת מחיצה, כי עיקר עמידתה זה על ידי דבר שאין בו ממש, כי הרוח אין בה ממש. איקא דאמרי, יש אומרים גרסה אחרת בדבריו, אמר רבא חבר יעקב, שכסבר רבי מאיר, כל מחיצה שאינה עשויה בידי אדם אינה מחיצה. ושואלת הגמרא, מהי ביניו? מה נפקמינה, מה ההבדל בין שתי הלשונות הללו? עונה הגמרא, איקא ביניו, יש בין שתי הלשונות את ההבדל הבא, דאוקמוה בנוד תפוח, דהיינו, שהעמידו את הדופן על נוד שהוא תפוח באוויר, כמו בלון ממולא, וממילא יוצא שהוא שמח את הדופן על הנוד התפוח ברוח. הוא מפרט את הגמרא. למאן דאמר, לפי הלשון שאומרת, שמחיצה שעומדת ברוח אינה מחיצה, אז הרי המחיצה הזו עומדת ברוח והיא לא קשרה. לעומת זאת, למאן דאמר, שמחיצה שאינה עשויה בידי אדם, הפכנו דף, הרי המחיצה הזאת שעשויה בנוד הנפוח היא כן עשויה בידי אדם, כי הרי הרוח שנפחו בתוך הנוד הזה בידי אדם בא. ולכן לפי המאן דאמר הזה, המחיצה תהיה קשרה. ציטוט מהברייתא שאמרנו קודם, אמר מר, משום רבי יוסי הגלילי אמרו, אף אין כותבים עליו גיטי נשים. דהיינו, שלא ניתן לכתוב גט על בעל חיים. שואלת הגמרא, מה איתם עד רבי יוסי הגלילי, מה המקור לדבריו? עונה הגמרא דתניא, שכך שנינו בברייתא. על הפסוק, נקרא בפנים, כי ייקח איש אישה ובעלה, והיה אם לא תמצא חן בעיניו, כי מצא בערווה דבר, וכתב לה ספר כריתות ונתן בידה, ושלחה מביתו. אז מזה שהפסוק אומר את המילה ספר, אין לי אלא ספר. וספר אומר רשי זה דווקא קלף. נראה רשי מעירובין, כי כתוב וכתב לה ספר כריתות, וספר משמע קלף, כמו שכתוב פסוק בירמיה, ואני כותב על הספר בדיו, והדר, ואחר כך הפסוק קורא לזה מגילה, כדכתיב. בהמשך הפסוקים שם, אחרי שרוף המלך את המגילה, ולמגילה קוראים מגילה, כי היא נגללת, דהיינו היא כתובה על קלף, לכן זה אומר שספר זה דווקא קלף. שואלת הברייתא, מניין לרבות כל דבר שאפשר לכתוב גט לא רק על קלף אלא גם על דברים אחרים? תלמוד לומר, מזה שכתוב וכתב לה. מזה לומדים מכל מקום. דהיינו, שניתן לכתוב גט על כל דבר.
כי התורה הייתה יכולה לכתוב ונתן בידה ספר כריתות. אז מזה שהתורה נקטה את הביטוי וכתב לספר כריתות, זה אומר שיש פה חזרה מכוונת, באה להגיד שאפשר לכתוב על כל דבר. אז שואלת הברייתא, אם כן, מה תלמוד לומר ספר? אז למה ציינו ומיעטנו דווקא את העניין של ספר? עונה הברייתא לומר לך באופן הבא, מה ספר? זה דבר שאין בו רוח חיים ואינו אוכל, אף כל דבר שאין בו רוח חיים ואינו אוכל. כדי להבין יותר טוב את המקור של רבי יוסי הגלילי, נעיין בדבריו של הריטב"א. הריטב"א, רבי יום טוב בן אברהם אשבלי, הוא היה מגדולי מפרשי הש"ס בסברה ובהלכה, חי במחצית הראשונה של המאה ה-14 בספרד, בעיר אשביליה, לכן קראו לו אשבלי. הוא כתב ספרים רבים שהופיעו תחת השם חידושי הריטב"א, כאשר בעל עין יעקב מביא כמה פירושיו גם על האגדות. חיבר פירוש על הריף, פסקי הלכות על הרמב״ם, ספר חוקי הדנים, שו"ת הרשב"א המפורסם, ספר הזיכרון להגן על הרמב״ם מהשגות הרמב״ן, ופירוש על הגדה של פסח. הוא מסביר הריטב"א שהמידה שרבי יוסי הגלילי דורש את הפסוק, זה לא המידה שנקראת כלל ופרט. כי משמעות המידה הזאת שאין בה כלל אלא מה שבפרט. וכתב לה זה הכלל, ספר זה הפרט, ולפי זה היינו אומרים רק ספר, דהיינו קלף על דברים אחרים לא. אלא מסביר הריטב"א שרבי יוסי השתמש במידה שנקראת כלל ופרט וכלל. שהמילה וכתב זה הכלל, המילה ספר זה הפרט, ושוב ונתן בידה זה הכלל, והתלמוד קיצר לשונו. שואלת הגמרא ורבנן, שהם חלקו על רבי יוסי הגלילי, והם אמרו שמותר לכתוב גט גם על דבר שיש בו רוח חיים ועל דבר שהוא אוכל, למה הם לא לומדים כמו את הפסוק? עונה הגמרא, אי כתב בספר כדי כאמרת. הכוונה, אם היה כתוב וכתב לקריטות בספר, אז כדי כאמרת אתה רבי יוסי הגלילי, שבאמת הספר מתייחס לחומר הגלם שזה קלף. אבל השתא עכשיו דכתיב ספר, זה בא לספירת דברים בעלמא ודעתא. כי מזה שכתוב וכתב לספר, זה לא קלף. הכתוב לא מדבר שיהיה נכתב על חומר גלם מסוים, אלא התורה באה להגיד את דברי הגט, שלזה קוראים ספר, דהיינו, את לספר את הדברים, את דברי הקריטות, דברים שיהיו קורטים ומפרידים ביניהם. לדוגמה, אחד הדברים שכותבים בגט, הרי את מותרת לכל אדם. ממשיכה הגמרא ושואלת, אם כך ורבנן, מה הם יגידו על המילים? וכתב לה, שהרי המילה ספר לא מדברת על חומר הגלם שהוא קלף. אז ממילא, המילים וכתב לה, הם לא צריכים לרבות כל דבר שהוא לא קלף. כי אם המילה ספר לא באה לייחד דווקא את הקלף לכתיבת הגט, אז ממילא גם לא צריך להשמיע לנו שכל דבר אחר הוא קשר, כמו שלמד רבי יוסי הגלילי מהמילים וכתב לה. אז אם כך, היי, זה שכתוב את המילים וכתב מי דרשבי, מה הם לומדים מזה? עונה הגמרא, ההוא מבא אלו, המילים וכתב נצרכות לחכמים כדי ללמוד את הדין הבא, בכתיבה מתגרשת ואינה מתגרשת בכסף. דהיינו, שלא נותנים לכסף לשם גירושין, ולומר, הרי את מגורשת בו, כמו שנתנו בקידושין, ואמרו, הרי את מקודשת בו. ולמה שנחשוב לומר ככה? כי סלקא דעתא חמינא, היה עולה על דעתך לומר, הועיל ואיתקש יציאה להוויה. יש פסוק שכתוב, ויצאה מביתו והלכה והייתה לאיש אחר. המילה ויצאה זה יציאה, המילה והייתה זה הוויה, ויצאה זה הגירושין, והייתה זה הנישואים עם האיש השני. ומזה שהתורה אומרת בפסוק אחד, ויצאה מהאחד והייתה לשני, אז יש פה היקש בין היציאה, דהיינו בין הגירושין, לבין ההוויה, לבין הקידושין. והיינו יכולים לומר, מה הוויה בכסף? כמו שהנישואים הם בכסף, הרי את מקודשת לי, אף יציאה בכסף, הרי את מגורשת לי על ידי כסף. כמה שמלן? לכן יגידו חכמים, באה התורה ואמרה וכתב לה, כדי להגיד שהדרך היחידה להתגרש היא לא בכסף, אלא על ידי כתיבת גט. שואלת הגמרא, ורבי יוסי הגלילי, היי סברה מנהלי, הרי הוא למד מהמילים וכתב לה שכל דבר קשר לכתיבת קט ולא רק לאף, אז אם ככה, מאיכן המקור שהוא לומד שרק בכתיבה מתגרשת ולא מתגרשת בכסף? עונה הגמרא שרבי יוסי הגלילי ילמד את זה מספר קריטות נפקלי, שמזה שהתורה הסמיכה את המילה קריטות למילה ספר, לימדה אותנו התורה שספר קורתה ואין דבר אחר קורתה. ובמילים אחרות, שהיא מתגרשת רק בגט ולא על ידי כסף. ממשיכה הגמרא את הפינג פונג, ואידך, חכמים, מה הם ילמדו מהסמיכות בין המילה ספר למילה קריטות? עונה הגמרא, ההוא מבא אלי, הסמיכות בין המילה ספר לקריטה קריטות, נצרכת לחכמים בעבור ההלכה הבאה, לדבר הקורת בינו לבינה. דהיינו, שתהיה ספירת הדברים, מה שכתוב בגט, דבר שקורת ביניהם, ולא יהיה תנאי שעוגד אותם ביחד. כדתניה, כמו שאמרנו בברייתא.
שמי שנתן גט לאשתו, ובגט הוא הכניס תנאי. הרי זה גיטך על מנת שלא תשתי יין, או ועל מנת שלא תלכי לבית אביך לעולם. אז התנאי הזה גורם שאין זה קרטות, כי הרי כל ימיה היא קשורה בו, כי מחמתו היא צריכה לעמוד, לא ללכת לבית אביה או לא לשתות יין, כדי שהגט יהיה גט, לכן זה לא נקרא גט. לעומת זאת, אם התנאי שהוא נתן היה קצוב בזמן, למשל כל 30 יום אל תשתי יין, או כל 30 יום אל תלכי לבית אביך, אז הרי זה קרטות. כי בסופו של דבר, התנאי הזה כן יכול לבוא לידי הפרדה בסוף 30 יום, ולכן מעכשיו הגט הזה קשר והיא מותרת להינסה מדאורייתא. ממשיכה הגמרא את הפינג פונג ואידך, דהיינו רבי יוסי הגלילי, שהוא דרש את הסמיכות של ספר וקריטות לצורך ההלכה שספר קורתה ואין דבר אחר קורתה, מאיכן הוא ידע את הדין שלמדו חכמים שגט צריך להיות דבר הקורת בינו לבינה. עונה על כך הגמרא, מקרת קריטות נפקה. הוא מוציא את זה מזה שהתורה השתמשה במילה קריטות, ויכולה הייתה לכתוב רק ספר קורת. למה היא קראתה ספר קריטות? ממילא בזה היא לימדה אותנו את ההלכה הזאת. שואלת הגמרא, ואידך, דהיינו, ומה חכמים לומדים מזה שהתורה השתמשה במילה קריטות ולא במילה קרת? עונה הגמרא שלפי חכמים, קרת קריטות לא דרשי. דהיינו, לפי חכמים, המילה קרת, המילה קריטות, זה באותה משמעות, ולכן אין פה לימוד מיוחד. אומרת המשנה, העושה סוכתו בין האילנות והאילנות פנות להקשרה, אומר רש"י, אם מדובר שהוא בנה את סוכתו בארץ, ולא שהוא סמך אותה על האילנות, כמו שראינו בדפים הקודמים. כאן מדובר שהאילנות הן הדפנות של הסוכה. אומרת הגמרא, אמר רב אחא בר יעקב, כל מחיצה שאינה יכולה לעמוד ברוח מצויה, אינה מחיצה. החידוש של רב אחא בר יעקב, שלא רק מחיצה שהרוח עוקרת אותה, אלא אפילו מחיצה שהרוח מוליכה ומביאה אותה, דהיינו, מזיזה אותה, גם היא לא מחיצה. שואלת הגמרא, אתנן, הרי שנינו במשנה שלנו, העושה סוכתו בין האילנות והאילנות דפנות להקשרה, והרי האילנות, כאזיל ואתי, הם באים והולכים, הם זזים, והרי המשנה אמרה שבמצב כזה הסוכה הזאת קשרה. עונה הגמרא, הכה במאי עסקינן, כאן במשנה במה מדובר, בקשים. דהיינו, באילנות זקנים ואבים, ולכן הם לא זזים. שואלת הגמרא, והאי כנופו? גם אם נאמר שרוב הסוכה עשוי מגזעים או עצים קשים, עדיין חלק מהסוכה כנראה עשוי גם מנוף, דהיינו מהעלים. והרי הנוף הזה הוא זז, ובכל זאת אמרה המשנה שהסוכה כשרה. עונה הגמרא, דאביד לי שהוא עשה לנוף הזה בהוצה ודפנה. דהיינו, הוא חיזק את הדופן על ידי אריגה של ענפי דקל וענפי ערער, דפנה, ובאופן כזה גם הנוף לא זז. שואלת הגמרא, אי הכי, אם ככה אתה מסביר, אז מהי למימרה? מה החידוש בדבר? עונה הגמרא, מה עוד אתם? מה הייתי אומר, נגזור דלמאתי להשתמושי באילן? אולי נגזור ונאסור בכלל להשתמש באילן כדפנות, שם האדם יבוא להשתמש באילן, להניח עליו את הכלים שלו ביום טוב, כמה שמלן, באה משנה ולימדה אותנו, שאין חשש שאם נכשיר סוכה שדפני את אילנות, שאדם יבוא להשתמש באילן. ממשיכה הגמרא ושואלת לדברי רבך ביעקב, תשמע, בו שמה ראיה מהברייתא הבאה, היה שם אילן או גדר או מחיצת הקנים נידון משום דיומד. מסביר רש"י, היה שם בפסי ביראות קאי. דהיינו, אנחנו מדברים על מציאות שברשות הרבים יש בור מים, הוא רשות היחיד, הקלו על עולי הרגלים כדי שהם יוכלו להשקוט את בהמתם מים, שיעשו ארבע עמודים בארבע זוויות, זה נקרא דיומד, והם מייצרים לנו ארבע מחיצות וירטואליות שהופכות לרשות היחיד, ומתוך רשות היחיד מותר לקחת מים מרשות היחיד, שזה הבור מים. ואומרת הברייתא, אם היה באחת הפיות אילן שהוביו עמה לכל צד, או גדר מרובעת שהיא עמה למה, וכל גדר סתם זה של אבנים. והסיבה שצריך יהיה עמה למה כדי לחלקו לשתי מחיצות, עמה לצד אחד, עמה לצד השני. ובאופן הזה זה נחשב כדיומד, שזה שני עמודים שהם מחיצה לכאן ולכאן, שבאופן הזה כלו חכמים להחשיב את המקום כרשות היחיד. אז הנה אנחנו רואים שאם יש לנו מחיצת קנים או אילן, וודאי שהדברים הללו זזים, בכל זאת הם נחשבים כמו דיומד, כמו מחיצה. עונה הגמרא, התמנמי, גם שם בברייתא מדובר, שמדוע המחיצות האלה קשרות? משום דאביד ליה בהוצה ודפנה, בגלל שהוא קשר את האילן או את מחיצת הקנים, שהם לא יזוזו על ידי זה שהוא עשה אותם בהוצה ודפנה. ממשיכה הגמרא להקשות לדברי רב אחא בר יעקב, תשמע בו שמע הוכחה מהברייתא הבאה. אילן המסך על הארץ, דהיינו אילן שנופו גדול מאוד וראשי הנוף כפופים סביב על הארץ. אומרת הברייתא שאם אין נופו גבוה מן הארץ שלושה טפחים, מטלטלים תחתיו. והסיבה היא כי ברגע שהוא לא גבוה שלושה טפחים אנחנו אומרים לבוד, וממילא יש לנו מחיצה שהיא גבוהה 10 מבפנים, כי הנוף ארוך הוא והוא בגובה אילן. ושוב, קשה על דברי רב אחא בר יעקב, המים, מדוע זה נחשב מחיצה? הא כאזיל ואתי.
הרי מחיצת הנוף, אותם עלים, הם זזים. אז אם ככה, לפי רב אחא בר יעקב, זה לא מחיצה ראויה. עונה על כך הגמרא, התמנמי, גם כאן מדובר, דאביד לי בהוצה ודפנה, שהוא קשר את כל הענפים על ידי הוצה ודפנה. מקשה הגמרא, אי הכי, אם כך כדבריך, אז ניטלטל בכולי. היה מותר לטלטל מתחת לכל השטח של העץ, שהרי המחיצה הזאת עשויה בידיים, ראוי להדור תחתיה והוא עשה אותה כדי לשמור את השדה, אז ממילא זה נחשב מוקף לדירה, ולכן צריך היה לטלטל ולא משנה כמה העץ הזה גדל. ובכל זאת, למה אמר רב הונא ברי דרב יהושע, אין מטלטלים בו, הפכנו דף אלא בית צעתיים. הכוונה שמותר לטלטל מתחת לאילן הזה רק בשיעור של בית צעתיים, שזה הגודל שהיה לחצר המשכן. וזה השיעור שנתנו חכמים לכל הכיף שאינו מיועד לדורה. ואם יש שיעור שהוא יותר גדול מבית צעתיים, אז הוא כבר נחשב קרמלית, ואז לא מותר לטלטל בו אלא רק בתוך ארבע אמות של הבן אדם. והרי, כאן אנחנו אמרנו שבידיים הוא הקיף אותו, והוא הקיף אותו בשביל דירה, אז אם כך, אפילו יותר מבית צעדיים היה צריך לטלטל בו. אלא מכאן הוכחה שלא מדובר שהוא עשה אותו בעוצה ודפנה, וממילה חוזרת השאלה, הרי העץ הזה זז באוויר, אז למה מותר לטלטל תחתיו? עונה על כך הגברה, משום דהווה דירה שתשמישה לאוויר, וכל דירה שתשמישה לאוויר אין מטלטלים בו אלא סעתיים. דהיינו, לא מדויר פה על דירה, אלא מדובר בעצם שאתה מקיף את השטח הזה לצורך האוויר שמחוץ למקום שהקפת, כי הרי זו דירה שמיועדת כדי לשמור את השדות, היא לא חשובה כדירה בפני עצמה, ולכן אי אפשר להתיר בה היקף גדול. ממשיכה הגמרא לתשמה, בו שמע מהברייתא את השאלה הבאה על רב אחא בר יעקב. מי ששבת בתל שהוא גבוה 10 והוא מארבע אמות עד שטח של בית צעתיים, וכן אם הוא שבת בנקע שהוא עמוק 10 והוא גם בשטח של מארבע אמות עד בית צעתיים, והמקרה השלישי, וכן מי ששבת בקמה קצורה ושיבולות מקיפות אותה. דהיינו, אחד משלושת המצבים הללו. והכלל הוא שאדם יכול ללכת ממקום שביטתו 2,000 אמה. מקום שביטתו של בן אדם זה אחד משתי האפשרויות. או שזה 4 אמות שלו, או שאם הוא קנה שביטה במקום מוקף, אז מודדים את ה-2,000 אמה מהקצה של המקום המוקף. ואומרת הברייתא שבכל אחד משלושת המקרים הללו מהלך את כולה וחוץ על ה-2,000 אמה. ואומר רש"י שכל המחיצות הללו הם רק עד היקף של בית צעתיים ולא יותר, שהרי כמו שראינו בברייתא הקודמת, הרי ההיקף הזה לא נעשה לדירה, אז מותר לו להלך את כולה ביום השבת וחוץ על ה-2,000. שהרי הועיל והוא שבת בערב שבת באוויר מבעוד יום, אז כל המקום המוקף נחשב כארבע אמות של מקום השביטה שלו. ושואלת הגמרא, שהדין השלישי מותר לו ללכת כי המקום מוקף אף על גב דקאזיל ואתי. אפילו שהשיבולות שמקיפות הן לא עומדות ברוח, הן באות והולכות, אז אם ככה זה סותר לדברי רב אחא בר יעקב, כי מדובר על מחיצה שזזה. עונה הגמרא את אותה תשובה כמו קודם, התמנמי, גם כאן בברייתא המדובר דאביד לי בהוצה ודפנה, שהוא חיזק את מחיצות השיבולים בהוצה ודפנה משיבולת לשיבולת, עד שאגדן וגדלן יחד סביב באופן כזה שהן מחזיקות זו את זו. ולכן אין סתירה לדברי רב אחא בר יעקב שאמר שמחיצה שזזה על ידי הרוח אינה מחיצה. עד לכאן דף כ"ד.